סלילת כביש בין 6 נתיבים לכל כיוון אמורה לשמח ולהקל על ציבור הנהגים, לא במקרה של תושבי בית ספפה שבירושלים, שהכביש אמור לעבור באמצע הכפר שבו הם גרים. היום הם הפגינו נגד המיזם במרכז הבירה, אורי ארליך עם הפרטים. ב-1948 חולק הכפר בית ספפה בין ישראל לירדן. ב-1967 אוחד והיה אחד הכפרים הישראלים ביותר בעיר, ובשנת 2013 חולק בשנית. כמשפחות יהיו בסד אחד, משפחות בסד שני, לא יהיה להם אפשרות של קשר. פעם לטובת הרחבה של כביש בגין לגילו וליישובי גוש עציון. זה התוכנית של ברקת, כמו עם E1, גם בדרום ירושלים, ליצור מין ירושלים, מטרופולין ענק כזה. ואלה יהיו הזכויות של התושבים הפלסטינים במטרופולין הזה. 300 מתושבי הכפר הפגינו היום מול עיריית ירושלים במחאה על בניית כביש בין 6 נתיבים שלטענתם נבנה תוך מכתב תכנוני מבלי לאפשר להם להתנגד. סבא מ-1990. בסדר, אבל יש חלקים. מהנדס העיר ויועץ ראש העירייה לענייני ערבים מגיעים למקום ועוזבים בבושת פנים. אנחנו עולים למעלה לראש העיר. אתם רצים? שאושר בשנות ה-90 זו תוכנית כללית שהיא לא תוכנית מפורטת, אי אפשר לעשות עבודות על פיה. העיר הזאת בונים בכבישים אורכיים ורחבים מכל הכיוונים שאפשר. אתן לך דוגמאות בגולום, בבית הכרם. כביש הזה הוא בעצם פוליטי, כביש שנועד לשרת מתנחלים. גם אם מדובר במאבק אזרחי בירושלים, הכל פוליטי, ומבחינת התושבים הערבים מדובר בעוד פרק בנישול. כביש כזה מרכזי כמו איילון שחוצה באמצע כפר, זה פשוט הורס את כל התושבים, הורס את כל החיים היומיומיים. אנחנו נדאג לזה שחלק יהיה מקורה 180 מטר. כל זה שקר וכזב, אני רוצה להגיד. זה כביש מיועד לגילו ולגוש עציון. אין כניסה אחת ויציאה אחת בכביש הזה לטובת אזרחי בית ספפה. מנגד, גם היהודים אינם מוכנים לראות בהפגנה הפגנה אזרחית. זהו, ערבים רוצים להיות בעלי זכויות שיתנו גם הם. זה הכל. עדים שווים, בני שווים. למה? הרוחות אולי יירגעו, האבק ישקע והתושבים, הם יישארו עוד שנים עם אבק הדחפורים. מעיריית ירושלים נמסר בתגובה כי העירייה ומשרד התחבורה יבצעו קירוי בכביש באורך 180 מטרים וכי הכביש יהיה סגור על ידי קירות אקוסטיים. במקומות בהם הבתים יהיו קרובים לכביש יבוצע מיגון אקוסטי דירתי.